Just a couple of words before we begin. So first of all, everyone in this room, the physical room, is not to make any noise at all. But everyone on Zoom is to shout as loud as you can when it comes to Haman. And I do think we have a couple of helpers in this room for some noise making by our wonderful Megillah reader. So the Braham family will be looking after us here as well. I'm delighted that we've got on the Zoom already over 50 different logins. So that's probably about 80 people at least. Plus here in Shul, we probably have about 100 members of our Shul currently listening to the Megillah. Thank you very much. Currently listening to the Megillah, and we are in that activity publicizing the miracle of Purim. We are spreading the light of Purim across our community. What is this light of Purim that we are sharing with each other? Well, Purim, the Megillah is the last book of Tanakh. It's the last book in the entire canon of holy works that we have written down. And there are some interesting connections between the book of Esther, the Megillah on the one hand, which is the last part of Tanakh, and the very, very first book of Tanakh. As an example, the Gemara asks, Haman min ha-Torah minayim. Where do we find Haman in the Torah? Where do we find an allusion to the concept of Haman in the Torah? And the answer is given, Hamin ha'etz. Shall I eat from the tree? It's talking about the tree of knowledge between good and evil. That somehow there is a connection between the very first episode that begins our Torah to the very last episode that concludes our Torah. And the parallels don't just end with Haman's name, Haman, Hamin ha'etz. But what is the name that the Megillah gives for the gallows upon which Mordechai is meant to be hanged? The eitz, a tree. And who is the person that seduces a man to lust after everything he desires? Possibly. Oh, it's Zeresh, Haman's wife. So there's a seduction in the Megillah, just as there is a seduction or a fantasy in the first story that begins the Torah. What are we learning here? We're learning that what goes around comes around and needs to be fixed. And somehow Purim does find a way to rectify the difficulties of the past. Purim teaches us to see Hashem in every moment, in all difficulties, to see beyond differences of good and bad, and to just see Hashem beneath. And in so doing, we return to a pre-garden state, where we're not differentiating things about what's good for me, what's bad for me. We just see, where is the Hashem in this moment? Let's find Him in each and every second. One of the ways that we demonstrate our delight in coming to the end of Tanakh, in celebrating joyously with each other as a community, as we find Hashem inside each and every person, is to give to each and every person, to give of ourselves. And so we have the mitzvah of Mishloach Manot, of sending gifts of food to other people, to show them how much we care and love for them, but also Matanot Le'evyonim, gifts of money for the needy, in order to recognize that we don't exist as spiritual islands, but rather the reason that my soul burns bright is because it burns in concert with yours, that we shine more beautifully together. And so when I pierce through all the externalities, and that's what Purim is about, piercing through all that part, all those external parts, I find our common soul and spirit. And so on Purim, we give gifts of need to the needy. We give gifts to all in order to include everyone. And this year I'm delighted that we have put out an online campaign. Thank you, Andrew, for all the work that you've done to put that together. And I'm really delighted to say that I think we have a record collection this year, beyond any other year that Andrew has collected in Shul. Our online campaign is really unbelievable. We're over £5,000 now, is that right? Just
Just short of £5,000. Well, not for much longer, Andrew. Just don't stop. Just don't stop, because every pound and every pound plus of gift aid that is raised goes to members of Barnet Shul that are struggling at the moment. You all know, I don't have to tell you, how Corona has affected so many people, and even before Corona, perhaps we were oblivious to the needs at times of people living right here in our community. And so I'm so delighted that we are able to raise money and raise funds to look after each other on this very, very different Purim, which is, for Shoshana and me, it's the last of our firsts. This is our last first Yom Tov with Barnet. So here we are, and here we are together. Let's give, let's share, and let's enjoy. Happy Purim, everyone. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvosav v'tzivanu al mikra Megillah. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam Shasa nisim la'avoseinu bayomim ha'hem bazman hazeh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam shehechiyanu v'kiyamanu v'higyanu lazman hazeh. Vayi b'mei Achashverosh hu Achashverosh hamolech mehodu v'yakushev avestrim u'mei medina bayomim ha'hem kesheves hamelech Achashverosh al kisei malchuso asher b'shoshan habira b'shna shalosh lemocho oso mishtel lechosaro v'avodav chel porasu modai hapartamim v'sarei hamedinos lefonav v'hariso ezo shekavod malchuso v'es yekar tiferes keduloso yomim rabim shmonim u'ma'as ובמלוס היומים האלה עשה המלך לחלום הנמצאים בשושן הבירה למגדו והקטון משתה 7 יומים בחצר גינס פיסן המלך חוק קרפסוס חלס אחוז בחבלי וצוואר גמון על גלילי חסף עמודי 6 מטוס זהב וחסף על רצפס פת בשש ודבס וחורס פשטוס בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויהי מחוס רוב כיד המלך פשטוס חדוס אינו נס כי כן ייסד המלך על כל רב ביסו לעשוס כרצון איש ואיש גם השתי המכה עשו משתי נשים בייס המחוס אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתב לב המלך ביין אמר למומן בזסוך חרבנו ביסו ובקסו זסר וחרקס 17 סריסים המשורסים את פני המלך אחשוורוש לא בי השתי המכה לפני המלך בחס המחוס להרוס הומים ועשרים אס יופיו כי תבס מראי ותמוען המלכה בשתי לא בו בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויצוף המלך מאוד וחמוסו בו הרוב ויאמר המלך לחכמים יודעי הויטים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דס ודין וקרוב אליו קרשנו שיסור עד מוסס הרשיש מרס מרסנו ממוכן 17 פורסו מודאי רואי בני המלך היושבים ראשונו במלכוס כדוס מלסוס במלכו ושתי על אשר לא עשו אז מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא המלך לבדו אבל בסוף ושתי המלכו כי על כל השרים על כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכו על כל הנשים לחזוס בעליהן ביניהן באומרם המלך אחשוורוש אומר לו ויש ושתי המלכו לפניו ולבוא ויום הזה תמן הסורס פורסו מודאי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וחוטאי ויסיום בקוצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכוס מלפניו ויקוסף ודוסי פורסו מודאי ולא יעבור אשר לא סובב ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכוסו ייתן המלך
לירוסו הטובה ממנו, ונשמע פסקם המלך אשר יעשה בכל מחוסו, כי רבה היא בכל האנשים, יתנו יקולב עליהם למגדו והקטון, ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך דבר ממוכן. וישלח ספרים על כל מדינות המלך, אל מדינות ככתבו ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שרה בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשחמאס המלך אחשוורוש זכר את ושתי בייס אשר עשה סביס אשר נגזר עליו, ויאמרו נערי המלך משורסיו יבקשו למלך נערוס בסולוס תבוס מראה, ויבכה את המלך פקידים בכל מדינות מלכוסו, ויקבצו את כל נערו בסולו תבוס מראה ששון הבירו בייס אנשים אל יד הגה סריס המלך שמע אנשים ונושאו תמרוקיהן. והנערו אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יואי בן שמי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הגלסה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, ויהי אומנס הדסה היא אסתר בסודו כי אין לו אב ואם, והנערה יפסו בטובס מראה ובמוסו ויביא עמו לקחה מרדכי לא לבס, ויהי בשלמה דבר המלך בדוסו ובכל בית נערות רבות שושן הבירה אל יד גוי, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל יד גוי, ותלקח אסתר בית המלך אל יד גוי שמע אנשים, ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את המרכב אסמנוסו לוסס לו, וישב הנערוס הראויוס לוסס לו מבית המלך, וישלח את נערוסו לטוב בית הנשים, לא יגידה אסתר את עמו ואת מולדתו, כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מסתלק לפני חצר בית הנשים, לא תעשה שלום אסתר ומה יעשה בו, ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ הרוס לא קדש אנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובשמרוקי הנשים, ובזה הנערה באה אל המלך אז כל אשר תאמר ינוסי לא לבוא עמו מבית הנשים הבית המלך, בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשקס סריס המלך שמע פלגשים לא סבו עוד אל המלך כי אם חפץ בו המלך ונקרא בשם. ובהגיע תור אסתר פס אביחיל תור מרדכי אשר לקח לו לבס לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם אסשר ימה הגיא סריס המלך שמע אנשים ותהי אסתר נשיאת חיים בעיני כל רואיה, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכוסו בחודש העשירי חודש טבת בשנה 7 למלכוסו, ויאהב המלך אסתר מכל האנשים ותזכה לו חסד לפניו מכל הבסולוס, וישם קסם מלכוס בראשו וימליכהו תחת ושתי, ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבודו בית משתה אסתר ולכל המדינות עשו ויצא מעשיס כיד המלך, ובהיקבץ בסולו שני ישו מרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגדס מולדתו ושמו כאשר ציווה עליה מרדכי ושמאמר מרדכי אסתר עשו כאשר היסוב ענו איתו. ביומים ההם מרדכי יושב בשער המלך כתב בקסם ועושה שני סורסי המלך בשומרי הסף ויבקשו לשלוח יואב המלך אחשוורוש ויאמר הדבר למרדכי ויגיד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ ויקוסף בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן
Ben Hamadaso, Hoagagi, Vainasehu, Vayosem Eskiso, Mea, Kolasarim, Asherito, Bukolade Hamelech, Asher Bishar Hamelech, Kur Imu Mishtachavim Lehamon. כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר עץ מצוות המלך ויהי קומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו וימלא המן חיימו ויבז ביניו לשלוח יד מרדכי לבדו כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מחוז אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש התבלקור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 בחודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפרבים עמים בכל מדינות מחוסיך ותעשיהם שונות מכולם ותעשה המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב יכוסה לבדם ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא על גנזי המלך ויוסר המלך את תאוותו מעל ידו ויתנו להמן בן המדסה צורר היהודים בן המדסה הגגי צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נושא לו והום נושא בו כתוב בעיניך ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון ב13 יום פה ויקסף ככל אשר ציווה המן אלך אשר פני המלך ולפחוז אשר על מדינה ומדינה ושרי עמבם מדינה ומדינה כצבא ועמבם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ולשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מן הארץ על כן תבנושים ביום אחד ב13 לחודש 12 חודש אדר ושלום נבוז פס שכן הכסף לנעש את דס בכל מדינה ומדינה גלו לכל העמים להיות חסידים ליום הזה הרוצים יוצאו דחופים בדבר המלך והדס ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן יושבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בסוחי ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא על שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך בדוסו מגיע אבל גדול ליהודים בצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא לא רבים ותבואנה נערוס אסתר ושריסה ויגידו לו ותסחלחל המקום עוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל ותקרא אסתר להסף משריסה המלך אשר העמיד לפניה ותצווה על מרדכי לא דס מה זה ויען מה זה ויצא הסף מרדכי הרחוב ועיר אשר לפני שער המלך ויגלו מרדכי את כל אשר קראו ויעש פרשת הכסף אשר אמר המן
לשקול על גנזי המלך ויודעים לבדון וספשעים כסוף הדוס אשר ניתן בשושן להשמידון נוסן לו להרוס אסתר להגיד לו ולצבוס עולהו לבוא אל המלך לסחנן לו ולבקש מלפונו על עמו ויבוא הסוף ויגיד לאסתר אייס דברי מרדכי ותאמר אסתר הסוף ותצווה מרדכי כל עבדי המלך ויעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החוצר הפנימיס אשר לא יקרא אחז תעשו לו המיס לבד מאשר ישיג לו המלך את שרביט הזוב וחיו ואני לא נקרסי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי אייס דברי אסתר ויאמר מרדכי לא שיבה לאסתר אל תדמי בנפשך למלא בית המלך מכל היהודים כי אם אחרי שיבואס הזוז רווח הצולו יאמר ליהודים ממקום אחר ועטו וסביב תאבדו ומי יודע אם לאיס כזו סיגת למלכוס ותאמר אסתר לא שיבה מרדכי לך כנוסס כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום גם אני ונערסי עושים כן ובכן עבור אל המלך אשר לא חטוס וכאשר עבדתי ויבוא מרדכי ויעש לכל אשר ציווה לו באסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכוס ותעמוד בחצר בית המלך הפנימיס נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכוס ובבית המלכוס נוכח פסח הבויס ויהי חירוס המלך אסתר המלכה עומדת בחוצר נוסחים בינו וישת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותגברש השרביט ויאמר לו המלך מלך אסתר מלכה ומלכה שעושה חצי המלכוס וינוסה לך ותאמר אסתר אם המלך טוב יאמר המלך ואומר היום אל המשתה שעשיתי לו ויאמר המלך מורו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שעושה וינוסה לך ומה בקר שעושה חצי המלכוס וסיוס ותען אסתר ותאמר שעשי ובקר שעשי אם עשו עשי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לא סיסה שעשי ולעשו בקר שעשי יאמר המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר יעשה כדבר המלך ויצא המן ויאמר שמח וטוב לב וחירוס המן אס מרדכי בשער המלך ולקום ולזום ממנו וימלא המן על מרדכי חימו ויסעפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהבו וסרש אשתו ויספר להם המן את כבוד אושרו ורוב בניו יש כל אשר גידלו המלך ואיס אשר נישאו על השרים ועל ידי המלך ויאמר המן אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשו כי אם אוסיף וגם למחר אני קראו לו עם המלך וכל זה אינני שווה לי בכל עץ אשר אני רואה מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו בכל אוהבו יעשו עץ קבוע 50 אמו בבוקר אמור למלך וישאו את מרדכי עליו ובואו עם המלך אל המשתה שמח ויטב הדובו לפני המן ויעשו עץ בלילה ההוא נודדו שנס המלך
ויאמר אבי יסף על זיכרונות דברי הימים היו נקראים לפני המלך וימצא חשוב אשר הגיד מרדכי על ביצענו בוסר שני סורסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יום המלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשה כה גדולה למרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משורסיו לנעשה עמו דבר ויאמר המלך מי בחוצר והמן הבא לחץ על בית המלך החיצונו לאמור למלך לסלוס אס מרדכי על הויץ אשר הכילו ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחוצר ויאמר המלך יבוא ויבוא המן ויאמר לו המלך ומה לעשות בו יש אשר המלך חפץ ביקורו ויאמר המן בליבו למי יחפץ המלך לעשות סיכו יצא ממני ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקורו יביאו לבוש מלכוס אשר לובש בו המלך וסוס אשר רוחב עולו המלך ואשר ניתן כסף מלכוס בראשו ונושן הלבוש והסוס על ידיש מסורי המלך הפרטמים והלבישו את איש אשר המלך חפץ ביקורו והרכיבו על הסוס ברחובו וקוראו לפונו כוחו יעשה לו איש אשר המלך חפץ ביקורו ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשיכם למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו כוחו יעשה לו איש אשר המלך חפץ ביקורו וישוב מרדכי ישר המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וכפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו לכל אוהבו ויס כל אשר קראו ויאמרו לחכמו בזרש אשתו אם מזרע היהודים מרדכי אשר הכילו צלם פה לפניו לסוכה לו כי נפל טיפול לפניו אדם מדברים עמו וסרסי המלך הגיעו ויביאו להביא את המן אל המשתה אשר עשו אסתר ויבוא המלך בהמן לשתות עם אסתר המכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין ומה שעושה אסתר המכה ושנוא סלח ומה בקוש עושה חצי המחוז וסייס ותן אסתר המכה ותאמר אם מוצא שיחים בינך המלך ועם המלך טוב תנשא לי נפשי בשאלתי ועמי בבקש עשי כי נמכרנו אני ואשמי ועמי להשמיד לארגון הבית ואילו לעבודים ולשלוחוס נמכרנו איך הרשתי כי אין עצו שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר אסתר המלכה ומי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צבאי המן הורו זה והמן נבאס לפני המלך והמלכה והמלך קם וחמסו משתה היין על כינס הביסון והמן
אומר, לבקש על נפש מסר המקום, כי ראה כי חלסו אליו, הרע מעץ המלך, והמלך שוב, מגינה סביסון הבייס, משתי היין, והמן. נפל על המיטה אשר אסר עליו, ויאמר המלך, הגאום לכבוש את המלכו, עם מי? בפויס? הדבר יוצא מפי המלך ופני המן. חפו ויאמר חרבנו, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשו המן. למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן. כבוח משום עמו ויאמר המלך, תלו עליו ויסלו את המן. על העץ אשר הכין למרדכי, וחמס המלך שכחו. ביום ההוא נוסע המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן. צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי גידו אסתר מהו לו, ויוסר המלך את סבתו אשר העביר מהמן. ויצאו למרדכי ותשם את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותתחנן לו להביא את רועס המן. הגוגי וישמח חשבתו אשר חשב על היהודים, וישת המלך לאסתר את שביט הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר, אם על המלך טוב ימצא שיחנו לפניו וחושר הדבר לפני המלך, וטבע אני בעיניו יכוסף להושיב את הספרים בחשבת המן. בנם תעשו הגוגי אשר כוסף לעבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכו חל ורויסי פרעה אשר ימצא את עמי, ואיכו חל ורויסי בוגדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן. נסעתי לאסתר ושאלתו על העץ אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב ביניכם בשם המלך וחסמו בטבעת המלך, כי חזב אשר נכתב בשם המלך ונחתם טבעת המלך אין להושיב. ויקראו ספרי המלך ויצהי בחודש השלישי הוא חודש סיוון ב13 בו, ויקוסף כל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ולא אחשת בנים והבחוס ושרי המדינות אשר מהודו ויעקו 7 וישימו מדינה ככסבה ועם בעם כלשונו, ואל היהודים ככסבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתם בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רכבי הרכש והחשרונים בני הרמחים, אשר נוסע המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיגאל ולעמוד על נפשם, להרוג ולהביא את כל חיל עם ומדינה הצרים ושם תחת נשים ושלום לבוס. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 חודש אדר פס שגן הכסף לנעשה דוס בכל מדינה ומדינה גולה לכל העמים, ולהיות היהודים עשידים ליום הזה לנקם מאויביהם. הרצים רכבי הרכש והחשרונים יוצאים מבוהלים ודחופים מדבר המלך,
והדוס ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יוצא מלפני המלך בבוש מלכוס תחילת וכו ותרס זהב גדולה וסחריך בוץ וארגמן וישושן צהלה ושמחה ליהודים היסערה ושמחה וששון בעיקר ובכל מדינה ומדינה ובכל עברים מקום אשר דבר מלך ודוסם מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ביום טוב ורבים מעמי הארץ מסייעתים כי נופל פחד היהודים עליהם ובשני עשר חודש וחודש עדה בשלושה עשר יום הבא אשר הגיע דבר המלך ודוסם להיעשוס ביום אשר סיפרו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבשי רעשם ואיש לא עמד בפניהם ואיש לא עמד לפניהם כי נופל פחדם על כל העמים בכל שרי המדינות ואחשת בנים בהפחוס ועושה המלאכה של המלך מנסים היהודים כי נופל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושלמה הולך בכל המדינות כי הוא איש מרדכי הולך בגדול ויעקו היהודים בכל אויביהם הכסחר והרד ועבדם ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים בבית חמש מאות איש ואיש פשטוס ואיש תפל ואיש אספוס ואיש פרוס ואיש אדליה ואיש ארידוס ואיש פרמשת ואיש אריסה ואיש ארידוס ואיש וסוס אסרס בני המן בן המדוס עצרי היהודים הרגו בביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים בבית 500 איש ואיש עשרת בני המן בשעה מדינות המלך נעשו מה שלוסיף מנוסינך ומה בחשוסך עוד בסייס ותאמר אסתר מה המלך טוב ינוסין גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות קדוש היום ויש עשרת בני המן יסלו על העץ ויאמר המלך לעשות כן ותינוסין דס בשושן ויש עשרת בני המן תעלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמדם נפשם ונוח מאויביהם והורג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח 14 בו ועשו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ועשו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה משתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויקטוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרבים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר וישים 15 בו בכל שנה ושנה כיומים אשר נלכו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיוגע לשמחה ומאבל יום טוב לעשות עשם ימי משתה ושמחה משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים איזה שייכת לעשות ויש אשר כוסף מרדכי עליהם כי המן בן עמדוסו הגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לעבדם ופיל פורו הגרל לאומם ולעבדם ובוא לפני המלך אומי מעשה וישוב מה חשבתו הרע שחושב על היהודים על ראשו וסלו עשו ואספנו על העץ
על כן קראו ליומים האלה פורים על שם הפור, על כן על כל דברי הגרס הזאת ומה ראו הכוחה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל שרון ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה כסבו בכל זמנם בכל שנה ושנה בימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה ומדינה ומדינה ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים בזכרם לא יסוב מזרעם ותכתוב אסתר המלכה בשר מיכאל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השניס וישלח ספרים על כל היהודים אל שבע ועשרים מיום מדינה מלכוס אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו אנשם לעזרם דברי התומס וזעק עושם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתוב בספר ויוסם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה היום בכל מעשה סופו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גילה לו המלך הלא הם כתובים הספר דברי היומים למלכי מרדכי ופרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורוצה לרווחיו דורש טוב לעמו ודורש שלום לכל זרעו Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam harav es riveinu v'adon es dineinu v'anukeim es nikmoseinu v'hamshalim gemul l'cholei v'nafsheinu v'nifra lanu mitzareinu Baruch atah Adonai hanifra lamo Yisrael mikol tzareihem hoel haMoshiach Shey yatzas koyme yofer machshava zarim mikamali adam rasha netzed zadim zaram ali la rasha bechora la bagdas shel lo dima benashel kamin gal slash belat benishma meira on hediya vas saver sinas achim la banim lezach acher khamisha ul gal la do yev zamam rasha la khiz tzadignu katami bidei tzahar chesed gavash yasov rasha sev la khita khata Tamein believe machshavas aruma vayismakel as Israel yodesh shalach b'kedushay el kaspen al salach v'sifran kiras Mordechai yotza ketzev zasei hamanitnim v'shishan lo vasak v'kosha b'mispeit v'godetzim v'yeshav al ha'ifeh mizel yamid lecha b'shkog avlim chal chatas avina v'seinu neitz porach milulav hein hadasay amdol ur yishenim sarisah hivil lehaman hashkos ayin chamas taninim amad v'ashev n'afarishay asalo eitz v'nisla alav PM Pascha kol yesh v'seva kipur haman epachlo v'reinu tzadin echalat yad rasha יבניתם תחס נפשו קיימו עליהם לעשות פורים לזמור בכל שנה ושנה ראיסה אסת תפילת מרדכי ואסתר המון ובנו ולא עץ ותוליסה שושנס יעקב תעלה ושמח בירוסם יחד תחילת מרדכי שושנס יעקב תעלה ושמח בירוסם יחד תחילת מרדכי Juasam, Yisal Netzach, Juasam, Yisal Netzach, Juasam, Yisal Netzach, V'sigvasam, B'chol dar v'dar. Ahai Lahodia, Shekol Kavechal Yevoshi V'lo Yikamu Lanetzach, Shekol Kavechal Yevoshi V'lo Yikamu Lanetzach, Shekol Kavechal Yevoshi V'lo Yikamu Lanetzach, Kol Achosim B'charur Haman, Nashik Ligid Le'ati, Baruch Mordechai HaYehudi, Ruro Zereshesh, Es Machiti Barucha Esther Vadi, V'gam, Charbona, V'gam, Charbona, Charbona, וגם חרבונה זכו לטוב. ביאתו קודש, יש איתי לצרום. קורא זה יאמר. קודש, שלום,
Saying Purim Sameach first of all, and then having a look at the book of Queen Esther, the Megillah, the book of Purim. The story of Purim is not quite the fairy tale that we sometimes think it is, because it hasn't got a happily ever after. Well, not for everybody. It does have a happily ever after for the Jewish people, kind of, sort of. But what happens to Esther? What happens to Queen Esther? The book finishes, but we don't actually get a resolution for Queen Esther. And the truth is, it wasn't a happily ever after for her, because she remains in the palace, very firmly in her gilded cage, very firmly, the unwilling queen, the unwilling bride. She just stays there. And that's the end of her story. And that's really sad, because we just close the book and turn our backs on her story. We look at Queen Esther as the woman in our history, or one of the women in our history who represent the ultimate sacrifice for her people, and the ultimate sacrifice for her wider family, her Jewish, her brethren, and the sacrifice for her nation and her homeland. She makes the ultimate sacrifice. But her sacrifice really, it ricochets down through the years, because what Esther is ultimately able to achieve is not just the freedom and the salvation of her people, but actually her presence within Achashverosh's, within that kingly household, has knock-on effects, because she is able to exert a certain amount of influence over the royal family, over Achashverosh's family, that her stepson or son, Daryavesh, King Darius II, ultimately gives his stamp of approval. He gives his stamp of approval for the Jewish people to return to the land of Israel. So in sacrificing herself for her nation, for her family, Queen Esther really paves the way for the building of the Second Temple. Now, I think that it's fairly poignant, and I'm allowed to give a shout out today of all days to all of the women who have picked up, or who have dropped everything to pick up everything that is within the home. And if you couldn't tell, I'm a homeschooling mum. I kid you not, I changed out of my pajamas to come to shul.
I don't actually drink that much gin, but it isn't even open. But I would if I could. Jewish women throughout the ages have made lots of sacrifices. But at the end of the day, it tends to so often be women who make sacrifices for the family, who look inwards. And they say that what is it in Eishes Chayil, that a woman of valor, she's as rare as pearls and rubies, right? Or I say as rare as sapphires. They say diamonds are a girl's best friend. I say sapphires of the Bombay variety is a woman's best friend. But I think today we can give a shout out to women all across the community, possibly women who have already put their children to sleep, having sat through the first Megillah reading, and who are logging on for a second time, as I would have been had we not been able to be in shul, logging in for a second time to hear Megillah for themselves, having made sure that their children, and fathers as well. But my shout out today is to the women who have homeschooled, who are picking up everything, and who have made sacrifices from outside the home in order to concentrate and really give within the home. And I think that is a theme of our Purim, particularly this year. They say that charity begins at home. Charity starts at home. Every year, we start a collection, Matanat Levyonim, gifts to the needy. It's one of the mitzvot of Purim is to give gifts to the poor, to give charity, and gifts of food to friends and to hear the Megillah, but to give gifts, to give charity. And usually that ends up without the community or outside of the community. This year, we're bringing it home. This year, charity starts at home. This year, we look after our own. Just like parents are focusing on the home and not on responsibilities out of the home, this year we are focusing on our responsibility to our own community and not to other communities. We have, have we surpassed the 5,000 mark? I think so. Surpassed the 5,000 mark, and plus gift aid, that's more like 6,000. We have already made a collection of probably close to £6,000 that will be distributed within the Barnet community. So people who have lost their jobs, people who are struggling financially, these will be distributed on Purim, so that's tomorrow, within the community. So please do find the Just Giving page and do donate if you haven't yet. I'll end there. Purim Sameach, and we'll begin Megillah, take 2. Aseh shalom b'rmav, yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael, v'imru amen. Shkoyach Andrew, just before we finish, a few thank yous from the board and the HOs of the shul. Big shkoyach and thank you to Robert Braham, as ever, superb, year in, year out. Thank you Shoshana and Rabbi Landau for everything you've done as well. Big thank you to Donna Cohen and I think Miriam Hayes as well, who put this up behind me. Lastly, if you haven't already, please donate. Purim Sameach, have a great time. Thank you and good night.